אנחנו בראש רגוע, כמו לחץ בלימודים, קושי חברתי, דברים כאלו. אבל בואו נחשוב לרגע על שאר האנשים. הרי רוב אוכלוסיית ישראל לא בני נוער, אלא הם צעירים יותר, מבוגרים יותר בעבודה, זקנים וכו'. האם זה נפוץ בכל שאר האוכלוסייה כמו שזה נפוץ אצלנו? זאת שאלה שדי פשוט לענות עליה, ואני די בטוח שכולנו יודעים אותה. אז כן, זה נפוץ. בדיוק כמו, ואפילו יותר, אצל שאר האוכלוסייה. לכולם יש בעיות משלהם. בעיות שיכולות לחלוף מהר, או שנשארות איתם לאורך זמן. בנוסף, לכל קבוצת גיל יש את הבעיות וההפרעות שלהם. בן אדם בגיל 30 יכול להרגיש אותה כמות לחץ וכעס ועצב, כמו בן 16, כמונו. אך המקור של הרגשות האלו יהיה שונה. ככל שגדלים, אנחנו מתרגלים לסביבות שונות. אנחנו עוד מעט נסיים בית ספר, ואחר כך נעבור לצבא. בצבא, אנחנו נעבור דברים דומים, אבל לא בדיוק אותו דבר, כמו מה שעברנו בבית ספר. זה יגרום לבעיות חדשות ולחצים חדשים, לא להפר פקודות, להקשיב למפקד, תמיד להיות מדויקים בזמן, או שיהיו עונשים מאוד רציניים. ואחרי שנסיים צבא, נעבור לחיים עצמאיים. אנחנו נתמודד עם דברים שעולם לא באמת חשבנו עליהם ברצינות, וזה יגרום לחוויות ומחשבות שונות לגמרי מה שיש לנו עכשיו, וזה ימשיך וימשיך עם כל גיל. אנחנו צריכים לקבל את העובדה שתמיד יהיה לנו בעיות, ולקבל כל אחד שמתקשה עם לחצים שונים, בין אם הוא צעיר יותר מאיתנו או מבוגר יותר מאיתנו, הם עדיין מגיע להם את אותו היחס שאנחנו מקבלים, ואנחנו עדיין צריכים להציע עזרה אם אנחנו יכולים.